ערב שבת שלום. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם אבינו בכל מיני מצבים וניסיונות. החל מההליכה אל הארץ בלי לדעת לאן בדיוק הוא הולך, וכמובן הרעב שמכה בארץ ומכריח אותו לעזוב, שרה שנלקחת ממנו פעם אחת לפרו ופעם נוספת לאבי מלך, וכמובן הניסיון המפורסם ביותר שמופיע בפרשת השבוע, הניסיון שבו, ניסיון העקדה שבו התורה פותחת ואומרת והאלוקים ניסה את אברהם. והשאלה ממש מתבקשת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאברהם? למה הקדוש ברוך הוא ממשיך לנסות אותו כל הזמן? זה ממש נראה כאילו הקדוש ברוך הוא בכוונה מעמיד אותו בעוד מצב ובעוד ניסיון כדי לראות אולי חס ושלום במצב הזה הוא לא יוכל לעמוד ואולי במצב אחר הוא לא יוכל לעמוד. למה הקדוש ברוך הוא מנסה אותו כל הזמן ולא מאפשר לו לחיות את חייו בצורה רגועה ולמלות את השליחות שלו בעולם כפי שאברהם באמת מסוגל? וגם למה דווקא את אברהם אבינו? למה לא מצינו בשאר האבות יצחק ויעקב שגם אותם ינסה הקדוש ברוך הוא בכל מיני ניסיונות? התשובה לך אחי, שהחיים של אברהם אבינו הם לא חיים של אדם פרטי, גדול וענק ככל שיהיה. אברהם אבינו הוא היהודי הראשון, הוא נשמה כללית שכוללת בתוכה את הנשמות של כולנו. החיים שלו, כל פרט וכל דבר שקורה איתו, הם למעשה הבסיס והיסוד לחיים של כולנו. אברהם אבינו הוא בעצם המקרו של עם ישראל, ואנחנו המיקרו, התוצאה וההמשך של החיים שלו ושל שאר האבות והאימהות. ולכן דווקא אותו מנסה הקדוש ברוך הוא בעשרה ניסיונות. לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא מאמין בו חס ושלום, אלא בדיוק להפך. בגלל שהקדוש ברוך הוא יודע עד כמה הוא מסוגל ויכול לעמוד בכל אותם ניסיונות. לכן הוא נותן לו את אותם ניסיונות, ובכך הוא גם נותן לנו את הכוח ואת היכולת לעמוד גם אנחנו בניסיונות במשך כל הדורות. ולכן כך באמת נאמר על ידי רבי נחום מצ'רנוביל, שיהודי במשך חייו עובר את אותם 10 ניסיונות שאברהם אבינו עבר. כמובן כל אחד לפי המצב והדרגה שבה הוא נמצא. והתכלית והמטרה של ירידת הנשמה לעולם היא לעמוד בגבורה ולהתמודד בכבוד מול אותם ניסיונות. ויש כאן דבר אחד נוסף, חשוב מאוד. המילה ניסיון מורכבת מהמילה נס. נס במובן של דבר גבוה ובולט שנראה למרחוק. כמו שאנחנו אומרים בתפילה, ושא נס לקבץ גלויותינו. כמו שדוד המלך אומר בתהילים, נתת ליראיך נס להתנוסס. הניסיונות שעוברים על האדם, האתגרים והמאבקים של החיים, הם בעצם הנס שלנו. הם אלו שגורמים לנו לגדול ולצמוח. הניסיון מעלה את האדם מעלה ומגלה בתוכו כוחות ועוצמות שלא היו יכולים להתגלות לולי הניסיון, בלי המאמץ וההתמודדות שלנו. ולכן התורה פותחת בספר בראשית עם הסיפורים של האבות וכל מה שעבר עליהם, כי קודם כל, עוד לפני התורה ולפני מתן תורה, אנחנו צריכים לדעת את הבסיס ואת המהות של יהודי, שלמרות הקשיים והניסיונות, יהודי יודע שיש לו את הכוח ויש לו את היכולת ואת העוצמה להתמודד עם כל הניסיונות של החיים. וזה המסר שאנחנו מקבלים מאברהם אבינו. את הכוח הזה, את העוצמה הזאת, קיבלנו מאברהם אבינו ומשאר האבות והאימהות. והניסיון הזה והניסיונות שכולנו עוברים הם אלו שמסוגלים לרומם אותנו, להעלות אותנו ולהביא את עצמנו ואת העולם כולו לידי שלמות. שבת שלום ומבורך, להתראות בעזרת השם גם בשבוע הבא.